הקהל. אתם נוסעים באוטו, רק רוצים להגיע הביתה, והתינוק המושב האחורי פשוט לא מפסיק לבכות. ואז לפתע ברדיו מגיע השיר הזה. היי, אף פעם לא ראיתי עוד חיוך הזה. פתאום כולם באוטו מרוצים. גם ההורים וגם באופן מפתיע הקטנצ'יק מאחור. כי מתברר שזהב של סטטיק ובן-אל, השיר הכי מושמע ברדיו בשנה העברית החולפת, הוא לא רק שיר שמבוגרים אוהבים, הוא גם שיר שתינוקות אוהבים. מאוד. איך אנחנו יודעים? כי המון הורים סיפרו לנו שאחד הדברים שעוזרים לנו להרגיע את התינוק שלהם זה להשמיע לו את זהב. כן, גם לנו זה נשמע מופרך בהתחלה, אז החלטנו לבדוק את העניין בעצמנו והלכו לגן ילדים בעיירה ציורית במרכז הארץ. בהתחלה השמענו לתינוקות שיר מוכר ואהוב, ים השיבולים, וככה הם הגיבו. בתכלס, הם היו די אדישים, אבל ככה הם התנהגו כשהשמענו להם את זהב. הם פשוט היו מאופנטים, חלקם התחילו לרקוד והיו אפילו כמה שהתחילו לצחוק. אז מה קורה פה? בשביל זה נסענו לאולפן של האיש שמאחורי הביטים, המפיק המוזיקלי של סטטיק ובן-אל, הידוע יותר בכינוי ג'ורדי ג'ורדלי. באמת ניסיתי שההפקה תהיה מתוקה. לא ידעתי אבל שבאמת כאילו לסאונד מתוק, אשכרה יכולה להיות השפעה פסיכולוגית על תינוקות. זה מטורף לגמרי. זה שירים שעושים שמח, סך הכל באנו לעשות שמח, כן? מה שבאמת עושה את זה מתוק זה הדברים האלה, זה הגיטרות החשמליות דווקא. הסאונד נורא נורא מתוק וכיפי ומסטיק. זה תפקיד נורא חמוד, נורא כיפי כזה, נורא, נורא לחייך. זה מתוק, זה בא לי לאכול את התפקיד הזה. אני קורא לזה לוני טון, זה כמו בקס בני מזכיר לי הסאונד. אבל זה לא רק המתיקות שמאפנטת את התינוקות. בשביל להבין מה יש בזהב, צריך להבין מה תינוקות שומעים כשהם שומעים מוזיקה, ומה בכלל גורם להם להגיב לה. הפסיכולוגית פרופסור סנדרה טראוט מאוניברסיטת טורונטו שבקנדה, חקרה בעשורים האחרונים בדיוק את זה, את הדרך שבה תינוקות תופסים מוזיקה. היא נחשבת לאחת המומחיות הגדולות בנושא. אז ברור שהשמענו לה את זהב, וזה מה שהיה לה לומר. The features within the music itself are the being vocal and the being rhythmic. You know, the steady beat, repetitive, but that particular song is probably as simple as most children's songs are. It has a very simple melody line and it's very repetitive. כן, מסתבר שלרפטטיביות, לחזרתיות ולאוקיי, אוקיי, אוקיי, יש השפעה מגית על ילדים. אתה ידעת איזה סטטיק? Repetition can get boring beyond a certain point for adults. It never gets boring for infants. Having something that you expect and you know what's going to come next, that leads to really a certain kind of pleasure. שמחה, הקצב, הפשטות, הכל מודגש גם בקליפ של זהב, שמרגיש כמו פליימוביל אחד גדול למבוגרים. אפילו הצבעים שלו הם צבעים שהייתם שמחים לצבוע איתם חדר ילדים. כך שכשאתם מראים לתינוק את הקליפ, הוא אוהב את השיר אפילו יותר. וגם לביט יש תפקיד חשוב. זה בעצם שני צלילים. שקוראים כאילו קצת לרעידות. גורם כזה למכה פה בחזה. The strong beat that they feel through their bodies, and even if they aren't moving rhythmically, internally they're experiencing that rhythmic pulse. אבל רגע, האם זה נכון להשמיע לילד שלכם שירי פופ פשוטים? לא אמרו פעם שבשביל שהילד יהפוך לגאון, הוא צריך לשמוע בייבי מוצרט כל היום? האם אנחנו גורמים לילד נזק בכך שהוא מתלהב מזהב ולא משופן? Despite all the hype we had in, you know, newspapers and magazines and so on, there's no clear evidence that listening to music is going to make a baby any smarter. Yes, there are corresponding responses in the brain, but that doesn't mean that it translates to things like וזה כנראה המפתח להבנה של מה שחשוב בתינוקות במוזיקה. מצב הרוח. כל מה שהילדים שלכם רוצים, שתשמחו ותשחקו איתם. וזהב הוא נכון לעכשיו גן השעשועים הכי גדול במדינה. חצוצרות